שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. אז עכשיו לכבוד כף חשוון, שכף חשוון זה יום הולדת של הרבי הרש"ב. בעצם הוא היה הרבי החמישי של חב"ד. אז לכבוד היום הולדת שלו, וכמובן זה יהיה בשבת, ובשבת לא נוכל לעשות את ועדת וירטואלית. אז החלטתי להתחיל את התניא. פרק א', תניא בסוף פרק ג', דנידה. אז מה כתוב בסוף פרק ג' במסכת נידה? אז כתוב שמצביעים את כל האנשים לפני שהם נולדים, אז מצביעים אותם שהם יהיו צדיקים, ואפילו כל העולם כולו אומרים לך צדיק אתה. אפילו אם כל העולם אומרים אתה צדיק, אז בעיניך אתה צריך להיות כמו רשע. וצריך להבין דאתנן, הרי כתוב באבות פרק ב' בפרק יבות, ואל תירשע בפני עצמך. אז כתוב בפרק יבות בפרק ב' ואל תירשע. וגם אם הוא יהיה בעיניו כמו רשע, גם אם הוא יחשוב על עצמו כאילו רשע, אז הוא יעשו ולא יוכל לעבוד את הקדוש ברוך הוא. ואם לא ירא לבבו כלל מזה, אם הלב שלו הוא לא ירא מהדבר הזה, אז הוא יכול לבוא לידי קלות. קלות ראש, חס ושלום. אך העניין, כי הנה מצינו בגמרא חמש חלקים של הנושאים: צדיק וטוב לו, זה הראשון, השני זה צדיק ורע לו, ooh.
فابي طوب لو غن فابي غلو ببينوني خمين خلقين جلنسين وبرسو بغمرا ما زي صديق بطوب لو זה צדיק גמור, רצה וטוב לו, זה רצה שאינו גמור. צדיק וטוב לו זה צדיק גמור, אבל צדיק ורע לו, זה צדיק שלא גמור, וכתוב בזוהר, ברע ימים לפרשת משפטים, כתוב שמה, מה זה צדיק ורע לו? זה צדיק שהרע כפוף אצלו. ואז הוא ממשיך. ובגמרא סוף פרק ט' דה ברכות. צדיקים יצר הטוב שופט אותם ורצאים ביצר הרע שופט אותם ואת הבינונים גם ביצר הטוב וגם ביצר הרע שופט אותם את הבינונים ואז כתוב בפרק הראשון בתניא כתוב שרבה הוא גם אמר על עצמו שהוא בינוני ודבאי הוא אמר לו אם אתה בינוני אז בשביל מה אנחנו צריכים לחיות בכלל? לא טוב כמרך לאכול בריאה. ואז הרבי אומר שאומנם רבה הוא כן היה בינוני. למה? כי רבא הוא למד הרבה מאוד תורה. אז בגלל זה הוא כן היה בינוני. ולהבין כל זה ברטב. כדי להבין את כל מה שאמרנו, אני צריך לבאר. להבין את מה שאיוב אמר. מה הוא אמר? הוא אמר לקדוש ברוך הוא בטענה. אתה בראת גם צדיקים וגם רשעים. והרי צדיק ורשע לא כאמר. וגם להבין מהות מדרגת הבינוני. אז עכשיו אנחנו נכנסים למהות של הבינוני. מהות מדרגת הבינוני.
גם להבין מהות מדרגת הבינוני. שבוודאי אינו מרקס הזכויות ומרקס ההבנות. למה הבינוני הוא בטוח לא חסי זכויות וחסי עבירות? אז זאת הרבה אומר פה, למה? אם כן, אם הבינוני הוא אם לבינוני יש חסי מצוות וחסי עבירות, אז איך רבה שהוא היה צדיק והוא היה תנא, איך הוא אמר על עצמו אנא בינוני, אני בינוני? אז זאת רבי ממשיך פה. זה לא פסק פה מגרפי. זה ידוע שרבא הוא לא הפסיק כל החיים שלו ללמוד, עד שמלאך המוות הוא לא יכול לתלות בו. אז איך רבא אמר על עצמו שהוא בינוני? ועוד שרי בן סעסוס עבונות נקרא רץ הגמור, אבל אם הוא התשובה, אז העבונות נהפכות לא לזכויות, למצוות, אם הוא התשובה כמובן. ואפילו העובר על איתורכה של דברי סופרים, הוא נקרא רצה, כמו שכתוב בפרק בית שדה יבנות, ובפרק ראשון של מסכת נידה. ואפילו מי שיש באיזה ידו למחות והוא לא מוחה, אז הוא גם כן נקרא רפה. וכל שכן וכל וחומר ומבטל לאיזה מצוות השם שאפשר לו לקיימה, כמו כל שאפשר לו לעסוק בתורה ואינוסי, שעליו דרשו רז"ל כדבר השם בזה וגויימר. אז אפילו כל שכן וכל וחומר, אם הוא מבטל את זה מצוות השם שצריך לקיים אותה, ובכל זאת נקרא רפא. ופשיטו דמקררותו כפי. וזה פשוט שהוא נקרא רפא. מעובר אינשהו דרבנן, כי הוא עבר על איסור של חכמים, ואם כן, אז כן הבינוני אין בו אפילו עבוד בשביל תורה.
Beweegt dat ik dat een flesje vertrek voor mij het mammoet.